אז עכשיו סיימנו את הטיפול של חצי רגל. עבדתי כרגע עם המכשיר האיטלקי שלנו, עם גוף מתכת, שמתחמם תוך 22 דקות, עם שעווה טבעי. עכשיו אני אעשה טיפול יותר ארוך, יותר גדול. אני אמשיך. הפעם אני אקח כדי להפחית קצת ושתראו את ההבדל. אני לוקחת עכשיו שעווה טיפה יותר עדינה, שעווה שנקראת שלנו גם פרנס ביוטי, שנקראת שעוות לימון. באותו שיטה של הרולר. ואנחנו ממשיכים. אז בעיקרון זה מתחלק משני חלקים. יש חלק שהולכת לכיוון הזה, ושיש חלק שהולכת בכיוון יותר פנימי. אותו דבר הרגל השני. אז אני אתחיל קודם כל למרוח בצד הזה חיצוני. ומותחת באותה זמן. יותר פשוט לגלגל, שהאור מתוחם. פה תמיד נגד הכיוון, אז אני הולכת ישר, מותחת פה ומושכת. רוב הסיכויים שמגיעים את השטף דם זה בשטח הזה. אז להפקיד כמה שיותר, למתוח את האור, כדי למנוע את הספיגת דם למעלה. עשינו את החלק השנייה, עכשיו נעשה. ואותו דבר, מחלקים לשתיים. תמיד נגד הכיוון, במקביל לאור, לא לעלות נניח 90 מעלות ולמתוח כמה שיותר כדי למנוע את השטף דם.
אפשר להסתובב. צמיחה יותר בכיוון הזה. ונעבור לרגל השני. אפשר להסתובב. אם יש צורר אפשר לעשות מה שנקרא פיניש, וסיימנו את הטיפול. מיד אחרי הטיפול הזה, כדי להוציא את הדביקות של השעבת שרף, מומלץ למרוח שמן הידרופיל, דבר שאני אעשה מיד. אז אצלנו אנחנו נשתמש בשמן ולימון, הוא אקזוטיק. אוקיי, אז ככה סיימנו את הטיפול שעבר רגל שלם של גבר, כמעט סיימנו, כי נשאר תמיד מה שנקרא טיפת דביקות על הרגל. הדביקות הזאת באה משעבת שרף, זה ממש לא בעיה. אפשר לנטרל אותה עם שמן הידרופיל שלנו. יש בפרנס ביוטי 3 סוגים של שמן הידרופיל, הוא לימון, הוא אקזוטיק, הוא 502. זה אני אעשה מיד.
כשאתם עושות שעווה בחזה של גבר, מומלץ לא לשים שמן הירופי, למרות שיש טיפה דביקות. בחזה רוב הזמן יש לנו מה שנקרא התפתחות של כל מיני פצעים קטנים. אז אני מציעה, במקום שמן הידרופין מיד אחרי טיפול בשעווה בחזה של גבר, כדי למנוע את התופעה הזאת של פצעים, לשים טיפה טלק, פרופוטלק, עם בסיס פרופוליס. זה מונע כל התופעות האלו של פצעים אצל הגברים. אותו דבר בגב של גבר. בגלל ההפרשה, יותר הפרשה של סבון, חם בחוץ, מתחיל להזיע, ויש לנו את הבעיות האלו, אז אני לא מציעה לשים שמן הידרופין. אך ורק אצל הגבר ברגליים. בסוף הטיפול אתם שמים לב שכל הרגל חלק, נשאר לנו את החלק הזאת של הברכיים, שרוב הזמן יבשה, האור יותר עבה, מה שממליצים בדרך כלל למטופל לפני הטיפול, שישייף כמה שיותר האזור הזה לפני הטיפול, יום אחד לפני, כדי לשחרר את השיער שנקרא שיער חודרוני. שיער חודרוני זה שיער שממשיך לגדול מתחת האור. מפני שהם מוחקים את השכבה העליון של האור, אז הטיפול יותר מוצלח בשעווה. תודה רבה, להתראות.